שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו עם הזירה המרכזית לקראת שבוע דרמטי ביותר, אולי הדרמטי ביותר של הממשלה עד כה. האם רפורמת המשפט תגיע לקריאה שנייה ושלישית? האם הממשלה תעביר את התקציב בקריאה ראשונה? והאם שר הביטחון גלנט ילך עד הסוף? כל זה מיד, קודם הכותרות. לאחר הצהרת שר הביטחון גלנט שקרא לעצירת החקיקה, חברי ממשלה קראו לפטר אותו מתפקידו. שר החקלאות וראש השב"כ לשעבר, אבי דיכטר, מפזר את מסך העשן ומבהיר, לא אצביע נגד הרפורמה. האם הוא ימונה לתפקיד שר הביטחון במקום גלנט? סערה בוועדת החוקה של הכנסת. היום החלו ההצבעות על החוק לשינוי הוועדה לבחירת שופטים לקראת האישור הסופי במליאה בהמשך השבוע. יו"ר הוועדה שמחה רוטמן סירב לתת לחברי האופוזיציה לשאת דברי פתיחה, והם הגיבו בקריאות בושה ודיקטטורה. בעוד כשעה, ראש הממשלה נתניהו יכנס את ראשי הקואליציה. ולקראת הסערה הבאה, בצל חילוקי הדעות בליכוד ובקואליציה, השבוע גם תקציב המדינה יגיע לאישור הכנסת בקריאה ראשונה. האם הקואליציה תצלח את ההצבעה? שוב שלום לכם וברוכים הבאים לזירה המרכזית. תוכנית עמוסה לפנינו, הרבה חדשות על סדר היום, הרבה התרחשויות ושבוע מאוד מאוד דרמטי שנפתח היום בוועדת החוקה. שלום לכתבנו נדב אלימלך. שלום טל. ושלום לכתבת הכנסת של עיתון הארץ נועה שפיגל. שלום ושבוע טוב. שבוע טוב. אז בוא נתחיל נדב, הבוקר כאילו לא היה אתמול נאום של שר הביטחון, מגיע יו"ר ועדת החוקה שמחה רוטמן, מתחיל בהצבעות על קריאה שנייה ושלישית בוועדה, וחברי הליכוד מתייצבים כסדרם. כן, גם חברי האופוזיציה צריך לומר, את אומרת כאילו לא היית כאן אתמול כלום, כאילו שר הביטחון אתמול לא הזיר אותנו כאומה על המצב הביטחוני שצפוי להיות כאן החלש, על הסכנה המיידית והמוחשית, כך הציטוט שלו מהרפורמה במערכת המשפט. היום בשעה 8 בבוקר מתכנסות הוועדות השונות, ביניהן גם ועדת החוקה, כדי לדון בסעיף לתיקון הוועדה למינוי שופטים שצפוי להגיע למליאת הכנסת כבר מחר, יום שלישי וככל הנראה לעבור את הקריאה השנייה והשלישית. עוד נדבר על מי יתמוך, מי לא יתמוך. בואי תראה אבל איך זה נראה הבוקר. כן, זה חברי האופוזיציה, כמו שאמרתי, גם הם הגיעו במלוא הכוח שלהם לוועדה הזו, ונאמר, מבקשים חברי מרוטמן, יושב ראש הוועדה, חברי האופוזיציה, בוא תתייחס לדברים שאומר גלנט, בוא תתייחס לעזרה של שר הביטחון, הוא מסרב לעשות זאת, לא מדבר על זה. ונועה, במקביל, גם דיון בוועדה של חבר הכנסת, הוועדה המיוחדת של יו"ר הקואליציה, אופיר כץ, על חוק דרעי 2. כן, הוועדה שדנה בחוקים פרסונליים מתכנסת והולכת לדון חוק דרעי 2 לקריאה שנייה שלישית, ובמקביל לא רק זה, יש לנו גם את הוועדה, ועדת הכנסת שדנה בחוק המתנות לקריאה ראשונה. זה כנראה, גם אמר היום עמית הלוי בקולו, כנראה לא יספיק להגיע לחקיקה סופית עד סוף הכנס, כנס החורף. אבל לא יודעת, אנחנו נמצאים, מתחילים שבוע חדש במצב שבו לדעתי הכותרת תהיה, אם לא יהיה מאומה בוועדת חוקה, היא כאילו ממשיכה כרגיל, כל הוועדות ממשיכות כרגיל, כשאני מזכירה שהעניין הוא באמת, הרי זה לא חוק אחד או שניים. כל הזמן, כל היועצים המשפטיים מתייחסים לזה כאל מארג, והמארג הזה ממשיך לדהור קדימה. שום דבר לא עוצר אותו, גם לא התראה כזאת חמורה של שר הביטחון. אז רק בואי נעשה סדר, מה סדר היום כרגע מבחינת המליאה? מה אמור לעבור מבחינת הקואליציה? מה לא, מה אולי ידחה, מה בעדיפות עליונה? אז כרגע לקואליציה הכי הכי חשוב לסיים את ההצבעות בוועדת חוקה על ההסתייגויות. יש אלפי הסתייגויות, למרות שמשכו חלק הצבעו אליהם בשבוע שעבר, על כל הסתייגות יש רוויזיה, לא נלאה את הצופים שלנו בכל הטכנוקרטיה הזאת, אבל בגדול הם רוצים לסיים, מה שיכול לגרור מצב שהמליאה תיפתח ב-4, תיסגר לטובת ועדת חוקה שתמשיך לדון, כי הם רוצים לסגור את זה ממש ממש מהר.
ככל הנראה, הקואליציה רוצה כן היום להעלות את חוק החמץ לקריאה השנייה ושלישית, החמץ בבתי חולים, חוק די מרוכח ועדיין אצבע בעין, לכל מי שלא כל כך רוצה שיכנסו לו לצלחת. אז זהו, אז זה בגדול מה שהולך להיות היום, והכל כמובן נתון לשינויים. נאמר 10 שעות של דיון יש בעניין חוק החמץ, זאת אומרת, החקיקה הזאת תעבור הלילה, יותר מאוחר בשעות הלילה, אולי אפילו שעות הבוקר המוקדמות מאוד מחר. זה חוק החמץ, מחר כאמור, מליאת הכנסת תיפתח בשעה 10 בבוקר, שעה לא רגילה, יש שינויים בסדרי המליאה. מה שעושים למעשה זה ניקוי שולחן, רוצים להביא את כל החקיקה לפני סיום הכנס. המליאה צפויה להיות פתוחה לסירוגין עם הפסקות כמובן עד יום חמישי, ויש אפשרות לקואליציה גם ביום ראשון הבא, הם ביקשו שריון וקיבלו את זה, לפתוח את מליאת הכנסת במידה ויראו שהדברים מתקדמים. המזכרת את הקריאה הראשונה של תקציב המדינה, החוק דרי 2 צריך לעבור עד אז, גם כאמור הרפורמה, חוק החמץ היום ועוד חוקים נוספים. טוב, חוץ מהפרוצדורה בואו נדבר על האירוע באמת דרמטי שהתרחש כן. כאן אתמול בערב. שר הביטחון יואב גלנט פונה באמת לאומה, פונה לציבור ושוטח בפניו את הסכנות הביטחוניות החמורות שהוא רואה בקידום המהפכה ללא עצירה, קידום החקיקה של הרפורמה ללא עצירה. והתגובות בליכוד, אם אתמול בערב נדב היה נראה שאולי יש סדקים בליכוד, הבוקר כבר קצת יורד את החגיגה של המחאה. כן, תראי, אתמול, בעוד שראש הממשלה עדיין נמצא בלונדון, שר הביטחון כאן, הוא לא הבטיח לו שהוא מבטל לגמרי, אלא שהוא דוחה. הוא ראה מה קורה בסוף השבוע, ולכן הוא החליט לתת את ההצהרה הזו שלו. ובמהלך ההצהרה שלו, אולי אפילו כמה דקות ספורות לאחר מכן, יוליה אדלשטיין, דוד ביטן, מצייצים ואומרים, אנחנו שמחים שהוא עושה זאת, גם אנחנו קוראים לעצור את החקיקה. עוד קודם לכן, יוצאים דיווחים, את יודעת, ותדרוכים ששר החקלאות, ראש השב"כ לשעבר אבי דיכטר, קרא לעצור את החקיקה, לחכות עם זה עד יום העצמאות, זו הייתה ככה לשון התדרוך של העניינים הללו והשיחות של דיכטר. ותראי מה קורה הבוקר. הבוקר אבי דיכטר בהודעה שהוא מתואם עם נתניהו, עם ראש הממשלה ועם שר המשפטים לוין. הוא יתמוך בחקיקה הזו אם היא תגיע להצבעה במליאה, הוא תמך בה בישיבת הסיעה, אבל אני מזכיר, אותו דיכטר בישיבת הסיעה אמר, איך ייתכן שאנחנו כקואליציה ממנים את שלוש ראשי הרשויות, גם את ראש הממשלה, רשות המבצעת, גם את יושב ראש הכנסת, ראש הרשות המחוקקת, וגם את ראש הרשות השופטת, שהוא נשיא בית משפט העליון. אז כאמור, כל הסיפורים הללו, צריך לומר, גלנט במילה לא אמר איך הוא יצביע, הוא משאיר לעצמו את החלון הזה, את הפתח הזה, להראות... למרות שהוא אמר, לא אתן את ידי. נכון, כן. נכון, הוא אמר, לא אתן את ידי, אבל עדיין הוא לא אמר במפורש, שאם החקיקה תגיע, הוא לא יצביע בעדה או נגד או ימנע. בכל מקרה, יש קריאות בתוך הליכוד כבר לפטר אותו, לא לחכות עם זה. כבר צריך לומר שדיכטר קיבל איתות, במידה וגלנט יצביע נגד ויפוטר, הבא בתור להיכנס לתפקיד הזה, אבי דיכטר. אז בואו נשמע רגע רק את חלק, ככה נגיעה קטנה, ממה שעבר על יואב גלנט בליכוד הבוקר. הוא בעצם נותן הכשר לסרבנות ואומר, לא צריך דמוקרטיה, בשביל מה צריך דמוקרטיה כשיש טייסים? בשביל מה צריך דמוקרטיה כשיש סרבנים? ואני חושב שאם באמת גלנט יממש את מה שהוא אומר, והוא לא יצביע בעד הרפורמה יחד עם המשמעת הקואליציונית והסיעתית, אני לא חושב שהוא יכול להמשיך להיות שותף בממשלה הזאת. אגב, אפילו אם הוא יצביע בסוף בעד הרפורמה, הוא יישא בהשלכות בעתיד הפוליטי שלו בליכוד. אם הוא לא תומך השבוע בסעיף שאתם הולכים להבין, בעניין הוועדה לבחירת שופטים, נתניהו צריך לפטר אותו? כן, חד משמעית. חד משמעית. אני חושב שנתניהו צריך לפטר אותו עוד היום. חד משמעית. עוד היום? עוד לפני שהוא הצביע? יש פה אלמנט של סחף שצריך לגדוע מהר מאוד. יואב גלנט הלך סניף סניף המון פעמים לעיניי ובנוכחותי. הדברים האלה מצולמים, מתועדים ומציפים כרגע את הרשת. משך שבועות ארוכים, בכל סניף, בכל מפגש, הוא דיבר רק על הרפורמה. והיו גם קולות אחרים בליכוד. בוא נשמע את חבר הכנסת יולי אדלשטיין. האם אתה תצביע בעד או נגד? אני חייב להזכיר לך שכשלא שמעו בקול שלי בליכוד והתעלמו מן הקריאות להידברות, אז לא הייתי בהצבעה לחוקים האלה בקריאה הראשונה. זה לא במקרה, אני גם מודה שזה לא במקרה. אני רגיל, כפי שאמרתי, שמתקיים דיון ושומעים אחד את השני, ובסופו של דבר מקבלים את ההחלטה הנכונה ולא רצים עם הראש בקיר.
אז מה יהיה, נועה? סדקים בליכוד או לא סדקים? גלנט ואדלשטיין, לדעתך, ילכו עד הסוף? אני מזכירה לך שגם לפני, בתחילת שבוע שעבר, אלי דלל אמר בכנס של התאחדות התעשיינים שהוא בעד עצירת החקיקה. זה נכון שהם כולם נורא נזהרים ואומרים לעצור את החקיקה, ולא אומרים אני אצביע נגד. אבל, דה פקטו, יש לנו את יולי אדלשטיין שהבריז. משתי הצבעות. ויש לנו את דוד ביטן, שיחד עם דודי אמסלם, הבריז בהצבעה לקריאה שנייה על חוק הנבצרות, ושימי לב, היום בוועדת הכלכלה... אבל לאמסלם בינתיים פתרו את הבעיה. לא, לאמסלם פתרו את הבעיה, אבל ביטן היום באיזה רגע של כנות בוועדת הכלכלה, יצא לו איזה פליטת פה, והוא אומר כזה, הם דיברו, לא משנה, חוק המוסכי, משהו, הוא אומר, הוועדה המייעצת בסדר, כמו בסיעת הליכוד, שבה מחליטים החלטה בלי התייעצות, ואחר כך מחייבים אותנו להצביע לפי אותה החלטה. נפלט לא ככה, וזה אחד מחברי הכנסת של הליכוד שם צועק ברקע, תסגרו את המצלמות. אז בסוף בסוף זה נכון. לא, בכלל לא בטוח, גם תראה, הליכוד כל הזמן מתהדרים באותם מפלגה מאוד מאוד דמוקרטית, אבל בדמוקרטיה נותנים לאנשים לדבר. מה שקרה אתמול לגלנט, אני לא חושבת שזה אירוע של חופש ביטוי. ובאמת רואים היום את דיכטר, הראשון שמתקפל, גם הראשון שמקבל הצעה. ונתניהו יודע לעשות פוליטיקה ויודע לקנות את האנשים שלו. יולי אדלשטיין כבר שרוף, גלנט כבר שרוף, אלי דלל סביר להניח שיזהר קצת, ביטן זה שאלה טובה איפה הוא יעמוד, אבל אני מזכירה, 64, החוק אגב, חשוב להזכיר את זה, החוק, תיקון לחוק יסוד השפיטה של הוועדה למינוי שופטים, לא צריך 61 ידיים. לא צריך. אבל בכל זאת, נאמר על זה מילה, בקואליציה רוצים שיהיה 61, זה חשוב למבחן בגץ, למבחן שרוב הכנסת הצביע בעד העניין הזה, הנראות של זה קורה פחות, וממש מילה לסיום על גלנט, גלנט שר הביטחון של מדינת ישראל, עשה את המובן מאליו, זה תפקידו של שר הביטחון במדינת ישראל, כשיש סכנה קיומית ומוחשית, כמו שהוא אמר, שהוא שומע את ראשי מערכת הביטחון, מדברים על זה, הוא צריך להתריע אותנו כציבור, ולא להתקפל בפני לחצים כאלו פוליטיים. שוב, כשאנחנו מסתכלים על העניינים הפוליטיים, אין לו איזה אופק פוליטי עכשיו, אולי בעתיד. טוב, נשוב לדבר עוד על גלנט והליכוד. מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת מירב כהן מיש עתיד, תודה רבה. שלום. צהריים טובים. צהריים טובים. תראי, את ישבת עם הליכודניקים בממשלה, באותה ממשלת אחדות של נתניהו וגנץ, את ישבת איתם בדיונים חשובים. איך את מסבירה את זה שמגיע עכשיו שר ביטחון, שוטח בפניהם את התמונה החמורה כפי שהוא רואה אותה, ובליגוד פחות או יותר מתעלמים, אלה הליכודניקים שאת מכירה? האמת שכן. אני חושבת שבסופו של דבר נתניהו הוא מאוד מאוד חזק בליכוד, הוא שולט בשרים, בחברי הכנסת, בשיח. אפשר להגיד שיש פריימריז, אבל תנועה דמוקרטית זה לא. גם מי שנתניהו מחליט לחסל בפריימריז מחוסל די מהר, ואנחנו גם רואים מי מגיע לתפקידים הבכירים. ולכן אני חושבת שמה שעשה גלנט זה באמת מעשה מאוד אמיץ, שבוודאות גם מתנקם בו פוליטית, וזה אין דרך אחרת להסביר את זה חוץ מזה שהוא באמת שומע על דברים מאוד מאוד מטרידים ברמה הביטחונית, והמצפון שלו לא מאפשר לו לפעול אחרת. יכול להיות שגם התגובה הייתה תגובה ככה, בוא נגיד, מסויגת של מובילי המחאה אתמול להצהרה של גלנט, זה מיד אמרו, אנחנו לא מטומטמים, אנחנו עד שלא תהיה עצירה מוחלטת של החקיקה, אנחנו לא נקנה את זה. לא הייתה איזו הושטת יד לשלום מצד המחאה. יכול להיות שגם זה אולי הרתיע חלק מהליכודניקים להצטרף לגלנט? לא, קודם כל אני חושבת שיש תמימות דעים שהמעשה של גלנט הוא מעשה שיש להעריך. אבל מצד שני, ראינו את מסיבת העיתונאים של נתניהו, של ראש הממשלה, שאמר שם בצורה ברורה שהוא מתכוון דוח עם הראש בקיר להביא את החקיקה להרכב למינוי שופטים עכשיו בהצעה המאוד מאוד קיצונית הזו. ולכן אין על מה לברך, כי במבחן התוצאה, הקואליציה הזו ממשיכה באותו מסלול התנגשות שלנו לא מאפשר שום דבר אחר חוץ מלהמשיך למחות. אבל אני אמשיך את הדברים שטל מנסה לומר כאן. אם במידה וכן תהיה עצירה הבאה, 48 שעות הקרובות החליטו לעצור את החקיקה, להעביר אותה לכנס הקיץ. אתם תקראו לציבור בוחרים שלכם לא לצאת למחות, לעצור את ההפגנות כדי להיכנס לשיחה? אנחנו נעמוד בדברים שאמרנו, אנחנו מאוד עקביים. במידה ותהיה עצירה של החקיקה, אנחנו ניכנס למסע ומתן. הציבור, אם הוא יראה שיש פה הזדמנות אמיתית לפשרה, הוא יקבל את זה. אני יכולה להביא לך דוגמה. היה את מתווה הנשיא. מתווה הנשיא, יש שם המון פשרות. יש שם את ההגבלות על איך אפשר לעשות ביקורת שיפוטית על חוקי יסוד, ומגבילים את עילת הסבירות, ובאמת, זה לא הדברים שאנחנו כל כך אוהבים. ובכל זאת, אנשים ראו בזה את הרע במיעוטו, וגם ארגוני המחאה אמרו, מקבלים את זה. על בסיס מתווה הנשיא, אנחנו מוכנים לבוא, אנחנו מוכנים להפסיק הפגנות. לא ראינו שום יד מושטת. אז אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה בהפוך על הפוך. יש לכם בכלל השפעה על ארגוני המחאה? ארגוני המחאה לא עובדים אצלנו, למפלגה שלנו, ליש עתיד, אכן, ראשי עמתות מאוד מעורבים, אבל זה לא ארגון אחד, זה באמת, באמת
ארגון עממי, יש היום הרבה מאוד זרמים, אבל יש היגיון, ואם הם יראו שיש פה באמת כנות כוונות, אנשים לא רוצים, אלה אנשים שרובם פעם ראשונה הלכו להפגנה, הם רוצים להמשיך ללכת לעבודה שלהם, לגדל את הילדים שלהם, אם הם יראו שהולכים למסלול שהוא שפוי, הם יתשתו. אבל אולי זה הקשר לא, של... ואם לא, הם ילחמו עד הסוף, אתם יודעים, היום אמרתי בוועדה על הרכב השופטים, שבשבילנו, זה כמו שיבואו לבן אדם דתי, ויגידו לו, בואו נקדם חקיקה שתאלץ אותך לאכול חזיר. הדמוקרטיה עבורנו זה כמו הדת שלנו. אתם מבקשים מאיתנו לחיות במדינה שבניגוד לצו מצפוננו והאמונה שלנו. זה שאנחנו חילונים, זה לא אומר שאנחנו עגלה ריקה. זה שאנחנו ציבור ליברלי, זה לא אומר שאין לנו את הדת ואת האמונות שלנו. תכבדו אותנו, וכמו אדם דתי שיאבק בחירוף נפש על זה שלא יאלצו אותו לאכול חזיר, כך אנחנו נאבק על הדמוקרטיה שלנו. אבל יכול להיות שהמחאה, כשל של המחאה, אולי אפילו של האופוזיציה, היא בדיוק מה שאנחנו רואים כרגע בליכוד, שאין מספיק תמיכה ציבורית בליכוד במהלך של גלנט, אין לו תמיכה מבית, ויכול להיות שכאן אתם נכשלתם, שלא הצלחתם להסביר לליכודניקים מה כל כך רע ברפורמה. אנחנו נעשה ככל יכולתנו. אנחנו רואים שבציבור הרחב, גם בקרב מצביע הליכוד, בכל הסקרים, מראים שהם לא רוצים את הרפורמה הזו. מראים שמה שהם הלכו עליו למערכת בחירות זה יוקר המחייה, והביטחון האישי, והטרור, ובכל הדברים האלה, במושב הזה לא התעסקנו בכלל. הביאו רק חקיקה של שחיתות, חוק המתנות, של כפייה דתית, חוק החמץ, של הפיכה משפטית. לא על זה הליכוד יצא לרחובות, לא על זה אנשים יצאו לקלפי, ופה יש דמימות קדאים, יש פער, אני חושבת, בין הציבור הרחב לבין הפוליטיקאים בליכוד שכרגע בוחרים לדאוג לעצמם. ומה את חושבת על ההחלטה של אבי דיכטר, שבשבוע שעבר מתריע מהסכנה של הרפורמאים ומבקש לדחות אותה עד אחרי יום העצמאות, והיום יוצא ואומר, הכל בסדר, אני תומך ברפורמה כרגיל? אני לא חושבת שהוא חושב שהכל בסדר. אני מקווה שנראה אותו באמת עומד על העקרונות שלו. ממה שהוא אומר למקורבים שלו, אנחנו יודעים שהוא לא מאמין בדרך שבה קודמה הרפורמה, בקיצוניות של הדברים, לפיד בכמות של החוקים. לפיד אומר שהוא סכנה לביטחון ישראל. את חושבת שזה נכון? אני רוצה להמתין ולראות מה הוא עושה ולשפוט אותו לפי מעשיו. הוא בן אדם עם היסטוריה מפוארת, אני מכבדת אותו, ואני מאמינה שגם עכשיו הוא יקבל החלטה שמכבדת את מדינת ישראל ושומרת על ביטחון המדינה. עכשיו אומרים גם בליכוד כל הזמן, הטענה שחוזרת שוב ושוב בליכוד, אין לנו אנשים אחרים לעשות איתם קואליציה, אם אנחנו נעצור את הרפורמה, הקואליציה תתפרק, ואז באים לאופוזיציה, והאופוזיציה אומרת, לא, אין שום סיכוי שאני אכנס לממשלה עם נתניהו, אז באמת אולי אתם קצת צודקים, הטענה שלהם צודקת, כי אתם תמשיכו עד שהממשלה תיפול, אין לכם פה באמת עניין לחלץ את הקואליציה, אגב, זה בסדר, זה תפקידה של אופוזיציה, אבל האם תהיו מוכנים לתת לדוגמה רשת ביטחון לממשלה? הם בעצם נכנסו לקורלס, ועכשיו אומרים, אין לנו ברירה. תראו, הממשלה עם נתניהו נוסתה, מוצתה, ונכשלה כישלון חרוץ. הבן אדם כבר אז הוכיח לנו שאין לו גבולות. הוא לא הביא, לא תקציב, לא חקיקה, לא מינויים שקשורים לביטחון המדינה. עכשיו, הוא מלכתחילה, ממשלה בראשותו, לא הייתה צריכה להוביל להפיכה משטרית בתחום המשפטי. למה? כך הוא במצב הזוי של ראש ממשלה עם כתבי אישום. ראש ממשלה עם כתבי אישום, מוטב שיעסוק ברפורמה בחינוך, רפורמה בתחבורה, רפורמה במערכת הבריאות. הרבה סוגיות בוערות מאוד שיש במדינת ישראל. היה ראוי שהוא התמקד בזה, ולא הכניס אותנו למצב בלתי אפשרי שבו אנחנו נמצאים. את מבינה את האנטי שנוצר אבל בצד השני, שהם אומרים, כי כשאת מדברת עם תומכי הליכוד, אז וי, הם לא, גם אם הם לא מבינים בפסקת ההתגברות, ובדקדוקים המשפטיים, הם אומרים, רגע, רגע, אבל אנחנו בחרנו בזה, ובזה שעכשיו הולכים נגדנו, וכל היום מה שהם הולכים נגדנו, זה פגיעה במה שאנחנו רצינו. ורק אמר, יכול להיות שהם כן מבינים בזה, ולכן הם רוצים את זה. גם יכול להיות. קודם כל, אני ממש לא מזלזלת בבוחרים הליכודניקים, אני חושבת שיש שם אנשים חכמים מאוד, ואני גם חושבת שיש שם אנשים שזו אג'נדה שלהם, זה בסדר, אבל הכל עניין של איזונים. זה שנבחרת בדרך דמוקרטית, והם נבחרו בדרך דמוקרטית, לא אומר שיש לכם מנדט להקריס את הדמוקרטיה במדינת ישראל. יש, שקראתי לו מזמן ציוץ, שממחיש את זה בצורה יפה. אני גר בבניין עם 120 דיירים, 64 מתוכם אמרו שאפשר להשתין בחדר המדרגות. אז בסדר? זה מה שקורה כאן. ועוד 48 שעות פחות, אוקיי, בערך, תגיע ההצבעה הזו. אתם לא תהיו בהצבעה? תיעדרו מההצבעה? על השינוי של הוועדה למינוי שופטים? בקריאה השנייה והשלישית, זה מה שאנחנו הודענו. אנחנו כמובן גם נתכנס לפני כן, ונעשה עד לאותו רגע כל מה שאנחנו יכולים כדי לא להגיע לרגע השפט. מה זה אומר הכל? אנחנו נמשיך במחאות, אנחנו נלך לבתי משפט. גם ביום, אגב, את חושבת שהמחאות צריכות להימשך גם לתוך יום הזיכרון ויום העצמאות? זה נושא שעולה עכשיו בסדר היום הציבורי. הייתה קריאה של חילי טרופר, חבר כנסת מהאופוזיציה,
אולי לעצור את הוויכוח הפוליטי ולא לתת לו להיכנס ליום הזיכרון. אני חתומה על המכתב הזה. אני חושבת שתמיד, תמיד, תמיד אנחנו צריכים לחשוב על המשפחות השכולות. ואם יש משהו שעלול לפגוע ברגשות שלהם, אנחנו תמיד צריכים להתחשב בזה. הם מעל הכל. הם הקדושים שלנו. הקריבו את היקר מכל. אוקיי. חברת הכנסת מרב כהן מיש עתיד, תודה רבה ויום טוב. ומצטרף אלינו על הקו חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד. צהריים טובים. אהלן. אהלן. מה נשמע? בסדר, אז רגע, בוא תעשה לנו שנייה סדר במה קורה כרגע בתוך המפלגה שלך. בתוך מה? מפלגה? עשייה, מפלגה. שר הביטחון יואב גלנט מתריע אתמול שקידום הרפורמה המשפטית ללא עצירה זה סכנה ברורה מיידית ומוחשית לביטחון המדינה. מה מגיבה סיעת הליכוד לדברים? אני חושב באופן אישי, סיעת הליכוד בכללי, אפשר לשאול את הדוברים, אני יכול להגיב בעצמי, אני חושב שעצם מה שהוא עשה גורם להחמרה של המצב, בגלל שאי אפשר לעצור כרגע את החקיקה הזה אחד. שתיים, ברגע שיוצרים למה אי אפשר לעצור, הזה... רגע, למה אי אפשר לעצור רגע, את החקיקה? רגע, לא, אני רוצה לשאול רק, למה? כן. אני חושב שאם רוצים משהו לעשות, צריך משני הצדדים, גם את ההפגנות להפסיק, בגלל סיבה אחת. מחר בבוקר יקום איזה מישהו ויעשה הפגנות למען מטרה מסוימת, והוא לא יעצור עד שהממשלה לא תתכופף. אבל מה זה קשור? אבל חבר הכנסת בטורי, רגע, אני רוצה לשאול, אבל מה זה קשור? אבל מה זה קשור להפגנות? עומד שר הביטחון ומתריע שהעברת הרפורמה בקריאה שנייה ושלישית תגרום לסכנה ברורה מיידית ומוחשית על ביטחון המדינה. אם או בלי קשר להפגנות. יש אנשים עכשיו שבאים ורואים את ההצלחה ואומרים, אם אתם לא תעשו את הרפורמה, אנחנו לא הולכים לצבא. ואז יהיה קרע יותר גדול. הממשלה צריכה לשלוט, ואם כן יש איזושהי בעיה, צריך לסדור את זה בהסכמות מול הצד השני. זה הכי חשוב. אני אומר את זה כי באמת שחשוב לי מעם ישראל, ושלא יהיה קרע, לכולנו חשוב, אני מאמין לכולם. לכל הצדדים. חבר הכנסת וטורי, יכול להיות שאתם פשוט מסתכלים רק על תמונת הניצחון? הנה, אנחנו נעצור, אבל אילולא יש איזה חשד קטן שהמחאה תימשך, אז אנחנו נכשלנו. את יכול להיות שמסתכלים רק בפריזמה הזו על תמונת הניצחון, ולא מסתכלים על מה שאומרים כאן מראשי מערכת הביטחון? מה שאומר כאן גלנט, עד לפני יומיים הוא אחד מכם ימני, ופתאום הוא הופך להיות שמאלני, יש מי שמקנים אותו גלנט, קוראים לו להתפטר? אני לא אמרתי שהוא שמאלני, אני לא אמרתי שום דבר בפן האישי, אני לא אומר את זה לאף אחד. לא מעניינת אותי באופן אישי ולא את המפלגה שלי תמונת ניצחון, בוודאי שלא. אנחנו באמת מאמינים בנחיצות הרפורמה, ולכן אנחנו חושבים שחשוב מאוד שהיא תעבור. אי אפשר לעצור עכשיו, יש כאן בעיה. אז מה אמור לעשות שר הביטחון? רגע, תני לי להשלים, כי חצי משפט זה לא יותר טוב. אני אסיים מיד, טוב? בחצי משפט האחרון. בבקשה. כי פשוט כל פעם שמישהו ירצה משהו מסוים, אני ארצה שעכשיו יגדלו בננות בכנסת. אני אעשה הפגנות ויקבלו את זה, כי אין ברירה, כי יש הפגנות. אז זה נראה בסדר? זה לא בסדר. אוקיי, אבל מה אמור לעשות שר הביטחון יואב גלנט, שאומר שיש סכנה, ואני שוב אומר את זה, אני לא מבינה, יש סכנה ברורה ומיידית ומחושית לביטחון המדינה. זה לא מפריע לך? זה מפריע לי מאוד, אבל אני אומר עוד פעם, יש גם לשני הצדדים. יש גם כאלה מה זה לשני הצדדים? אין לשני הצדדים. יש את ביטחון המדינה בצורה אבסולוטית. שר הביטחון האיש שאתם הפקדתם על ביטחון המדינה, מזהיר שהוא מסוכן. אז אני לא מבינה, העזרה הזאת לא אומרת לך כלום? את אומרת שאין, אני אומר לך שאני גם פוגש אנשים, ואי אפשר להתעלם מכך. יש אנשים וקצינים בכירים במערכת, שהם עושים את הרפורמה. אבל יש בתוך המערכת הזאת, יש בבירור, שר הביטחון יושב בפורומים הכי סגורים, הכי חשאיים, עם האנשים הכי בכירים במדינה, וכולם אומרים את אותו דבר. כולם אומרים שיש פה בעיה מאוד מאוד גדולה ביטחונית. האם זה לא מטריד אותך? אנחנו בפתחו של חודש הרמדאן, המצב הביטחוני לא טוב. האם אתה לא אומר, רגע, יש פה, נכון, הבטחנו לחוקק, ואנחנו נרוץ עם זה קדימה, ויש פה, רגע, אתם לא יודעים מה יהיה מחר, גלנט שיושב בחדר כן יודע. אוקיי, עכשיו ניתן לך הרבה זמן. עכשיו זה הנקודה? כן, זאת הנקודה. אז אני אומר כזה דבר, כן, אני שומע את מה שהוא אומר, ואני אומר עוד פעם, חודש הרמדאן לא מעניין את האופוזיציה, לא מעניין את מרגיני המחאה, למה רק אנחנו? כי אנחנו הציונים? כי אתם הממשלה. כי אתם הממשלה. אנחנו הממשלה בסדר, אבל אנחנו לא צריכים כל פעם לשכב, גם אם מחר יקום מרח שצם, אז יודעת מה, מצד ימין.
יבואו מתנחלות ויעשו הפגנה בתל אביב, יחסימו את איילון, כי אנחנו רוצים היתר בנייה במקום. אתה משווה את זה למאות אלפי אנשים שיוצאים לרחוב? תהיה לשים את המשפט רגע, אתה יודעת, יש קטע כזה בתקשורת בזמן האחרון, לא לתת לדבר, רק לשאול. ואם יקום כזה דבר, מה לעשות אז? גם לאשר דברים שלא מתאים לממשלה? זה לא ראוי, גם אם טועים ממשלת העבודה עכשיו בשלטון, עדיין קשה מאוד לקבל. בוא נתקדם, האם זה נראה לך הגיוני שראש הממשלה, בעקבות שר הביטחון שממלא את חובתו, החובה שהוא קיבל מהציבור ומהמדינה ומטריע על סכנה ביטחונית, האם זה הגיוני שראש הממשלה מאיים לפטר אותו? האם נראה לך הגיוני שהוא יוצא בהחלטה כזאת בתקשורת, ברש גלי? הוא לא, לפני שהוא יצא לתקשורת, רגע, חבר הכנסת ואטורי. אני אסביר דבר אחד, אני אין כלום נגדו, ואני אומר דבר אחד, לצאת ככה בחוץ, עם שופרות, זה בטח לא תורם לביטחון ישראל, זה מקשה לישראל ביטחונית מול איראן, ומול ארגונים אחרים, שעכשיו שומעים, טוב, יש קרע בישראל, צבא נחלש, עכשיו בואו, תגידו לי, מה מעודד יותר את האינטיפאדה הבאה שתבוא עלינו? מה שאמר שר הביטחון או מה שאומר ראש הממשלה? ראש הממשלה הושיט יד לצד השני, אנחנו עדיין מושיטים יד, ואנחנו רואים כולנו אחים, בואו נשב נדבר. אוקיי, ראש הממשלה צריך לפטר אותו? חבר הכנסת וטורי, ראש הממשלה צריך לפטר את שר הביטחון? אני קטונתי מלייעץ לראש הממשלה מה לעשות עם שר הביטחון. אתה חושב שהוא צריך להתפטר? אני חושב שאני תומך בראש הממשלה באופן מלא. לא, מה אתה חושב ששר הביטחון גלנט, האם יש לו עוד עתיד בליכוד? אני לא יודע, זה מקשה דברים כאלה. היה עדיף לדבר עם נתניהו על כל בעיה שיש. אבל הוא דיבר איתו, הוא ביקש ממנו לכנס ישיבת קבינט, ונתניהו סירב. כשהיו 20 טייסים בהתחלה, שאמרו הם לא מגיעים למילואים יותר, אז מה היה צריך לעשות אז? להמשיך כך, אם הייתה פה מפלגת, את יודעת מה, מפלגת העבודה הייתה בשלטון. אני הייתי חושב שצריך מיידית להשות את האנשים האלה, כי הם פוגעים בביטחון ישראל. אוקיי. ובאו אליי טייסים לחדר, ישבו איתי. אמרתי, תשמעו, אני מכבד את הדעה שלכם. קודם כל תבואו מאוזנים, לא לבוא רק... אבל מה זה מאוזנים? אבל בביטחון יש נטו. את יודעת מה אני רוצה להגיד אפילו. את יודעת מה אני רוצה להגיד, טל. ואמרתי להם, תקשיבו, נראה לכם שעכשיו יש איתו מפלגת עבודה, יבוא יפנו יישובים ביהודה ושומרון, ואני אגיד לכם שאני לא מוכן לחלץ אתכם, כי אני שימשתי כמחלץ בחיל האוויר, אז מה, לא לחלץ אתכם, אתם מתרסקים על המסלול, לא לבוא להציל את חייכם? איזה מין דבר זה? לא להגן על ילדי ישראל, כי ממשלת ישראל לא מתאימה שהם עשו, זאת מה, גם אם הם צודקים, עדיין לא פוגעים בביטחון ישראל. טוב, שאלה אחרונה לסיום, חבר הכנסת וטורי, אני רוצה לשאול אותך, בגלל שבשבוע שעבר היו סדרת פרסומים בחדשות 12 על ככה עיסוקיך הנוספים בתור קבלן בבניין תמה בתל אביב, וצייצת בטוויטר שביום ראשון תחשוף מה עומד מאחורי הרדיפה של התקשורת נגדך. אז הנה, אני נותנת לך את הבמה לחשוף. את רואה שאתה פה תהיה הבמה הזה. תשמעי, זה קשור למחאה קודם כל. זה מה שאני יכול להגיד כרגע. אני בודק את זה עדיין עם העורך דין שלי. ומותר לי לעסוק בתור עורך דין בחצי שנה הראשונה, אני לא קיבלתי שקל ועדיין נמשכתי 4 חודשים, כי בוא נניח שאם הייתי עושה את הפרויקט במקחת נכנס לכנסת, מה היו כותבים עליי אז? שזרקתי אנשים ברחובות, לא קיבלו את הבתים שלהם? הייתי חייב לסיים את הפרויקט הזה עד שימצאו לפחות שותף אחר שהוא כן קבלן רשום. זה שאני קבלן רשום, אני דווקא יכול להתגאה על כך שאני יכול לעזור ברפחת התושבים, בבתים חדשים לאנשים. הלוואי והיינו עושים זה יותר בטבריה ובנגב, זה מהלך הבא שאני רוצה כן להקים אותו מתוך הכנסת. מה זאת אומרת? אתה רוצה מתוך הכנסת להיות קבלן רשום ולהקים דירות בטבריה ובנגב? לא, אתה לא שמעתי, אמרתי מתוך הכנסת ולא כאיש עסקים. אוקיי. ודרך אגב, גם לא קיבלתי שקל על 4 חודשים האלה באופן אישי, למרות שמותר לי, גם אם הייתי מקבל 100,000 שקל, היה בסדר, ועורך דין שמנהל תיקים ונכנס לתוך הכנסת עם התיקים, אז מה הוא עושה? זולק את הלקוחות? מה פתאום? אגב, חבר הכנסת וטורי, יכולת לעשות זאת מתחילת הקמת הממשלה לפני 3 חודשים, אבל נדמה שהקואליציה שלך בחרה להתעסק במשהו אחר, ולא בעניינים עליהם בדירות בטבריה, לדוגמה. את הדברים הטובים שאתה רוצה לעשות לטבריה ולנגב, שכולנו רוצים שגם יקרו. עכשיו באתי מסיור יחד עם מיכל ביטון חברי בפריפריה, ישבנו מעיריית טבריה, אנחנו בוחנים את הדברים האלה, 600 בתים מסוכנים בטבריה, יש לנו המון מה לעשות, אני יודע, זה לא קל, זה מאוד קשה, אף ממשלה לא עשה את זה עד היום, ועכשיו אני יכול לדעת, גם דרך ועדת חוץ וביטחון, גם דרך ועדת הפנים, דרך ועדת חוץ וביטחון. כן. טוב, חבר הכנסת ניסים וטורי, תודה רבה ושיהיה שבוע טוב.
נראה שצריך לתקן קודם את הקליטה בטבריה לפני שמתקנים דברים אחרים. אז בואי נועה, באמת, התגובה הזאת של בחירי הליכוד, שבאמת מתעלמים מהעזרה של שר הביטחון, מאלה שהם התעלמו מהעזרות של הכלכלנים, של ראשי המוסד לשעבר, ראשי השב"כ לשעבר, הגנרלים לשעבר, אבל זה מגיע מבפנים. אז מה זה אומר לגבי העתיד של גלנט בליכוד, לדעתך? אני חושבת שהעתיד של גלנט בליכוד, עם כל הכבוד לגלנט, זה לא החלק המעניין. החלק המעניין של מה שקורה פה כרגע, זה שהפוליטיקה מכתיבה את העתיד של המדינה הזאת. אנחנו הולכים לקראת מהלך שמתפרש לא סתם בעיני רבים כהפיכה שלטונית. בא שר ביטחון, שהוא מתוך הליכוד, מתריע, שהוא ישב עם כל הגורמים, ויש בזה סכנה אקוטית. אנחנו בפתחו של חודש רמדאן, אנחנו גם ככה במצב ביטחוני רעוע, ועומדים הליכודניקים ובודקים את כל העניין הזה דרך הפריזמה הפוליטית ולא דרך הפריזמה של עתיד מדינת ישראל. אז זה נכון שבמערכת הפוליטית תמיד הכל היה ציני, אבל אני חושבת שאנחנו נמצאים פה בנקודה שהיא כבר אבסורדית לחלוטין. אני לא רוצה לענות על השאלה מה יהיה העתיד של גלנט במפלגת הליכוד, כי זה לא מעניין, כי מה שמעניין זה מה יהיה עם המדינה אני הזאת. אני כמובן חולק על הדברים הללו, וצריך להגיד גם את הדברים האלו גם כאן ובכלל. יש ציבור שמאמין בדבר הזה, יש ציבור שמאמין ברפורמה הזו, יש ציבור שחושב לאורך שנים שהוא זה שחי בדיקטטורה, ועכשיו ישחררו אותו, שהנה הוא שם בקלפי את הפתק הזה, אז הוא יקבל את מה שהוא שם, ולא יגיעו אנשים ויאמרו לו אחרת. יש גם את הציבור הזה וצריך לזכור אותו. נכון, הצורה שזה נעשה הייתה הצורה באמת, צריך לומר, לא טובה. יכול להיות שאם הדברים היו נעשים בצורה אחרת, לא היינו רואים את המחאה הזאת קמה כמו שהיא קמה. יכול להיות שאם הדרך זה היה קורה בשילוב, בשיתוף פעולה, שמשנים דברים. זה היה קורה, מה שכן צריך לומר, ובעוד מילה, נכון, הוא מדבר כל הזמן על מחאות ועל הפגנות, זו המחאה הכי גדולה שראינו כאן. למה? כי מדברים על כללי המשחק. כשלא דיברו על כללי המשחק, ודיברו על דברים שבתוך כללי המשחק, לא ראינו מחאות כאלו. ברגע שמדברים על כללי המשחק, רואים מחאות כאלו. טוב, לפני סיום בקצרה, כל אחד שייתן את האימור שלו. האם החוק לשינוי ועדה לבחירת שופטים עובר השבוע בכנסת בקריאה שנייה ושלישית, והאם, כיצד שר הביטחון יואב גלנט מסיים את השבוע הזה, נדב? קשה לי לאמר, אנחנו לא עוסקים באימורים, אבל אם אנחנו מסתכלים על הנתונים, מצבו הפוליטי של יואב גלנט בתוך הליכוד הוא קשה, הוא לא טוב, אבל כמו שאמרתי, יכול להיות לאופק הקרוב, יכול להיות באופק הרחוק הוא טוב, הוא עשה את התפקיד שלו. לגבי החקיקה, אם נשפוט לפי הרוב ולפי מה שאנחנו קוראים, אז החקיקה תעבור. נועה? נראה לי גם שאני לא אוהבת לאמר, אבל שהחקיקה הזאת תעבור, ושאנחנו ניפגש בבגץ עם כל העותרים נגד. והאמת היא שמי שככה נמצא בוועדות יכול כבר להריח לאיפה הדברים גם ילכו בבגץ, שומעים מה אומרת היועמ"שית, שומעים מה אומרים בכירים במערכת המשפטית, אנחנו די יודעים לאיפה זה הולך. בנוגע לגלנט ולמערכת הפוליטית או דרכו בליכוד, ראינו מה קרה לכל מי שעד היום בליכוד נעמד על הרגליים האחוריות ואמר משהו אחר, ולכן לדעתי גם הוא בדרך לשם. טוב, תודה רבה לנדב אלימלך ונועה שפיגל, שיהיה לנו שבוע טוב וקל, וככה עם קצת שעות שינה. ולנשום. וכן, אנחנו נמשיך עם מה שקורה בליכוד, בגלל שבעצם חילוקי הדעות בנוגע לרפורמה המשפטית יצרו איזושהי תחושה של פילוג בתוך הליכוד, אולי פיצול עתידי בתוך הליכוד, אולי שני פלגים בתוך הליכוד. מה חושבים חברי המפלגה שאינם חברי כנסת? איתנו נמצאים שניים, שבח שטרן, שעבר חבר כנסת מטעם הליכוד, ואמיר וייטמן, יושב ראש הליכודניקים הליברליים. שלום לכם. שלום וברכה. אז שבח, בוא נתחיל איתך. כפי שאתה רואה את המצב כרגע בליכוד, האם אתה רואה סיכוי שהרפורמה, שראש הממשלה בנימין נתניהו יחליט לא להעלות את הרפורמה, ובאמת יענה לקריאתו של השר גלנט? מאוד מאוד לא סביר בעיניי. אני גם חושב שזה לא יהיה מוצדק להיענות לקריאתו של השר גלנט. זאת רפורמה שמדברים עליה כבר הרבה מאוד שנים, והיה צריך לעשות אותה כבר לפני כמה וכמה שנים. ואני חושב שכרגע שאפשר להשיג לרוב, אז צריך לעשות אותה, ואני גם יכול לנמק, אבל אני סבור שראש הממשלה ימשיך עם זה. אבל שבח, עוד שאלה, כששר הביטחון הוא שר הביטחון מהמפלגה שלכם, הוא בא ומטריע שיש, הוא רואה סכנה ברורה ומיידית כתוצאה מהעברת החקיקה. האם זה לא ככה מהדהד גם אצלכם? הסכנה היא לא מהעברת החקיקה, הסכנה היא
מאותם אלה שמסיתים ומעודדים סרבנות, מעודדים שימוש בצהל לצורך השגת יעדים פוליטיים, לא היה כזה דבר מעולם, ולאלו צריך לקרוא, להפסיק את הסרבנות, לדן חלוץ ולאהוד ברק ולעוד אחדים כמותם, שמצדיקים סרבנות. כן, אנחנו נמצאים באחד המשברים הפנימיים, אולי החריפים ביותר שראינו כאן, משבר שמאיים להפוך להיות משבר ביטחוני. יש גם בתוך הליכוד קולות שאומרים שלא בטוח שהתהליך והדרך שבה הרפורמה הזו עברה היו נכונים, ואולי הגיע הזמן כן לצאת הצעד אחורה לטובת העתיד. אתה לא מסכים עם הטענה הזאת? בהחלט לא. ואני גם אני חושב שהסברתי חלק מהדברים. תראי, לפי מה שאני מתרשם, ואני חושב שכל אחד יכול להתרשם, ברפורמה, במחאות האלה, מושקע כסף בהיקפים עצומים שלא נודעו כמותם במשך, אני חושב, מקום המדינה. אני מעריך מאות מיליוני שקלים, שלטים, תחפושות, ארגון של אוטובוסים וכיוצא באלה. כספים בהיקפים שהם או מדינתיים או של מיליארדרים שתכליתם להפיל את השלטון. יש פה מטרה, כבר יש שירותי ביון של בניות זרות שעסקו בלהפיל ממשלות, יש פה מטרה להפיל את הממשלה. תפסו טריגר, טריגר בהחלט... תראה, תפסו טריגר... טריגר מתאים, שקוראים לו יעני ההפיכה המשפטית, שסך הכל כמה תיקונים משפטיים שצריך לעשות אותם כדי להחזיר קצת את השפיות ואת האיזון למערכת המשפט, ותפסו את זה כטריגר. מסיתים אנשים ממערכת הביטחון לומר שהם לא יבואו למילואים. לא היה דבר כזה במדינה. כן, לא יודעת, אני חושבת שאפשר לסמוך על אנשים במערכת הביטחון שיש להם גם דעה עצמאית, לא צריך להסיט נגדם, אבל אמיר וייטמן, אני רוצה לשאול אותך... אפשר לסמוך על חלק, ועל חלק אי אפשר לסמוך, כי עובדה שהם כבר מעודדים סרבנות. אוקיי. אמיר וייטמן, אתה מחזיק בדעה קצת שונה. אתמול אתה כותב בפייסבוק שנראה לך שבאור המצב, בכל מקרה אולי כדאי לדחות את החקיקה עד אחרי הפגרה. כן, אני חושב ש קודם כל אין פה שום מחלוקת עניינית מבחינת תוכן הרפורמה בין שבח לביני, ואני לא חושב שיש פה עניין של שני מחנות בליכוד. לא, אני חושב שאני רוצה להגיד שבאופן אישי אני כבר 30 שנה ממש מתחילת שנות ה-90, זה נושא שמעניין אותי, חשוב לי, והרבה הרבה שנים זה מעצבן אותי, גם אני חייב להגיד. ולכן אני הייתי הרבה שנים בדעה, וגם היום אני בדעה שצריך לבצע שינויים עמוקים, לא רק במערכת המשפט, אלא בין האיזונים החוקתיים שיש בין הרשויות בישראל. Having said that, מה שנקרא, אני חושב שאי אפשר להתעלם מזה שהדרך בה אנחנו פעלנו בחודשים האחרונים, קוממה חלק מאוד גדול של הציבור הישראלי, וגם חלק חשוב של הציבור הישראלי. זה לא החלק שהצביע לנו באופן כללי, למרות שאולי פה ושם יש גם אנשים שהצביעו לנו, אבל זה בהחלט עשרות אחוזים מתוך האוכלוסייה הישראלית, חלקם מראשי המשק, פעלים וכו'. אני חושב שהעובדה בעיניי שגויה, כן? היא לא מבוססת על מציאות, אז זה לא באמת משנה. העובדה שהם חושבים שהם נמצאים תחת איום קיומי, כי על זה אנחנו מדברים, גורמת כאן לתסיסה שמסכנת את הסדר החברתי של מדינת ישראל. עכשיו, אני לא חושב, באמת אני אומר, ברמה עניינית אני לא חושב שהם צודקים, אני די בטוח שהם טועים, אבל זה לא משנה. מה שחשוב פה זה לא המציאות, אלא תפיסת המציאות. היות שזה המצב, אני חושב שמן הראוי לנסות לתת צ'אנס להידברות ולמיצוי תהליך של התדיינות. אני חושב שהצד השני ביקש שנעצור, אני חושב שאפשר לכבד את הבקשה הזאת. אנחנו הרי בשלטון, הכוח שלנו לא הולך להתעדות פה מחר בבוקר. כן. אני חושב שאנחנו יכולים לתת אפילו חודש, חודש וחצי, לא מעבר לזה, כדי לראות שיש לנו באמת מישהו רציני ממולנו, פרטנר, שמוכן באמת לקיים התדיינות רצינית. אם זה המצב, אז ניקח את הזמן ונגיע, כמו שראוי שנגיע,
להסכמות רחבות ככל שניתן. כשאתה רואה את... ואם זה בלתי אפשרי, ושנייה, ואני אומר, אם זה בלתי אפשרי, ואנחנו רואים שכל הסיפור הזה זה רק ניסיון למסמוס, אז נחוקק, כי אין ברירה. כשאתה רואה את התגובה... אבל אני חושב שאת הצ'אנס הזה צריך לתת. כשאתה רואה את התגובה שחטף, והייתי אומרת, המתקפה, שחטף שר הביטחון יואב גלנט, גם אני חטפתי אתמול על הפוסט שלי. אז בדיוק, אז אני רוצה לשאול, עד כמה עצם המתקפות הן ליברליות, עד כמה הליכוד הליברלי נוכח באמצע את המתגובה. מותר לאנשים להביע עדותיהם, מותר להם להסכים. כן, אבל מאיימים כרגע על שר הביטחון, אבל על שר הביטחון מאיימים בפיטורים. זה ליברלי? מה זה ליברלי? אני לא שמעתי... בתור נציג הליברלים, אני שואל אותך. אני לא שמעתי את ראש הממשלה מאיים על שר הביטחון בפיטורים. אבל, ואם אכן זה יהיה המצב? אוקיי. טוב, אנחנו מודים לכם מאוד, אין ספק שהליכוד ממשיך לספק לנו כותרות ועניינים, אנחנו מודים לכם מאוד, תודה רבה לשבח שטרן ולאמיר וייטמן מהליברלים בליכוד, שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב. טוב, ומצטרפים אליי הפרשנים החמושבים פה באולפן, שלום, שבוע טוב לאביחי בוארון, עורך דין מהליכוד. עוד מעט מתקרב, לא? כמה מקומות עוד נשאר? עוד אחד. עוד אחד, וואו. בגלל שיואב קיש יוצא, ססון גואטה נכנס, ואתה תהיה, אנחנו אז עכשיו, מכאן נצא להתחיל להפעיל לחץ על מישהו הבא שיתפטר. לאט לאט, לא צריך ללחוץ, תעבור בטוב. גלנט בדרך. ושלום לגיל תלשיר, דוקטור גיל תלשיר, מהפקולטה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית. אז בואי נתחיל איתך. כמה זה נדיר במערכת הפוליטית שלנו לראות מעשה כזה כמו של גלנט, שכולם די מסכימים עליו שהוא מנוגד לאינטרס הפוליטי האישי שלו? אז אני חושבת שבמובן הזה, תראי, זה קורה מאוד מאוד מאוחר. 3 ימים ואנחנו בתוך החקיקה שעושה פה שינוי משטרי דרמטי, וזה אומר ששר הביטחון החליט להיות קודם כל שר ביטחון, ואחר כך פוליטיקאי מאוד מאוד קשה, בעיקר בליכוד, תכף נשמע את הדברים. אני חושבת שעוד יותר מורכב זה כשראש ממשלה אומר לשר ביטחון שהוא לא יכול לתדרך את הקבינט המדיני סביב הסוגיות הביטחוניות שהוא רוצה להעלות. זה אומר שראש הממשלה בחר לשים את ביטחון ישראל שני, ולשים את האינטרס שלו ואת האינטרס המשפטי קודם. רגע מאוד מאוד חמור למדינת ישראל. בואו נקשיב רגע לדברים, נזכר לדברים שאמר אתמול גלנט, ומיד נדבר איתך, אביחי. כשר הביטחון של מדינת ישראל, אני אומר בצורה הברורה ביותר, השסע הולך ונפער בחברה, חודר אל תוך צה"ל ואל גופי הביטחון. זו סכנה ברורה, מיידית ומוחשית לביטחון המדינה. לדבר הזה לא אתן את ידי. בימים ובשבועות האחרונים, בשיחות ובדיונים מאחורי הקלעים, הצגתי את תמונת המצב הביטחונית, ביקשתי, נימקתי והבהרתי. בעת הזו חייבים לעצור את התהליך, כדי שנוכל לשבת ולדבר. עורך דין אביחי בוארון מהליכוד, אם זה מה שחושב ורואה השר גלנט, האם הוא היה צריך באמת לשמור את זה לעצמו, או הוא עשה נכון שהוא יצא עם החששות העמוקים שלו והכבדים שלו לציבור? אני רוצה לומר לך, טל, כמו שהשר גלנט שומע מאות חיילי מילואים וכאלה, בצד השמאלי של המפה, יש אלפים רבים של חיילים בסדיר ובקבע, שאם הרפורמה לא תעבור ואם החוק שמדבר על הרכב הוועדה לבחירת שופטים לא יעבור, וככלל, כמו שאמרתי לחברתי מחוץ לאולפן, אם מחנה הימין, המחנה הלאומי, ירגיש שהוא לא יכול להכניס גול קטן מכוח יבחרו ב-64 מנדטים, שמדבר על 2 שופטים למינוי לעליון, אם גם את זה הוא לא יכול לעשות אחרי הבחירות, אז מה כן הוא יכול לעשות? יבואו אלפים של חיילים ויגידו לרמטכ"ל, אנחנו לא במשחק, אל תקרא לנו למילואים, אנחנו לא רוצים יותר לשרת בצבא. יש פה מצד אחד את האנשים שאני... זה איום שאתה יודע שהוא קיים או שזה השערה? אלה זרמי קרקע שאני יודע שקיימים, וזה לא השערה בכלל. אנשים אומרים, רגע, מה זאת אומרת? גם אנחנו חלק מהמשחק הפוליטי, ואם הם מאיימים בסרבנות, גם אנחנו יכולים להיים בסרבנות. ואני אומר לך, וכדאי שגלנט תשמע את זה, ואני בטוח שהוא יודע את הדבר הזה, שיש אלפים רבים של קצינים וחיילים מהימין שלא יבואו ל... לא מוכנים להיות אנוסים, לא מוכנים לחיות... גם אם עוצרים את... לא מוכנים לחיות במונחים או באולם מושגים של דיקטטורה שלטונית. הייתה פה
בחירות, היו פה בחירות, הייתה פה מערכת בחירות, יש פה דמוקרטיה. אני שאלתי, שמעתי את שאלתך לחברי אמיר וייטמן מהליברלים, האם זה ליברלי לאיים איום פוליטי בפיתורין על שר הביטחון? אז אני שואל אותך כנגד טל, האם זה לגיטימי ששר ביטחון שקיבל מנדט מהבוחרים שלו לעשות שינוי משפטי, וכל הסיעה ביחד מחליטה, עושים דיון, סיעת הליכוד מחליטה על קו מסוים שבו היא הולכת, זה לגיטימי להרים דגל אדום? רגע, שנייה, גיא, תעשי לי טובה, אל תפריע לי. בדיון הסגור בתוך החדר הוא יכול להרים דגל אדום לראש הממשלה, הוא יכול לפרוס את דאגותיו וחששותיו. בסופו של דבר יש פה ראש ממשלה, מקבל עם סיעת הליכוד החלטה, והוא חלק מסיעת הליכוד, וזה הכי לגיטימי שבעולם, שבן אדם שאומר, אני לא יכול להיות חלק מהדבר הזה, תתכבד ותפרוש. יש פה עוד אנשי ביטחון, יש פה ראש ממשלה שהוא מר ביטחון, יש פה ראש, ביטחון המדינה, יש פה, זה טובת יש פה, המדינה. יש פה ראש ממשלה שהוא מר ביטחון בעבר. בדיוק, ראש ממשלה שאומר, אני לא מסכים ששר הביטחון לא, שלי יעשה פה לא, את נכון, התדרוך נכון, יש הביטחוני. פה, יש פה, יש פה כי אני לא רוצה שאנשים ישמעו. יש פה סוגיה פוליטית ציבורית. אתה קולט מה שאתה אומר? יש פה סוגיה, לא סתם ראש ממשלה יכול אבל, בחוק לפטר את שרה. אבל גיא, אני רוצה לשאול אותך, כן בנוגע למה שאומר פה דוקטור בוארון. אביחי. סליחה, עורך דין, אני מתבלבלת בין התארים שלכם. את תהיה עורכת דין טל שיר ואת תהיה דוקטור בוארון. אני מתנצלת מראש אביחי. מדובר פה ואומרים, ושומעים את זה הרבה מצד הימין, שיש פה תופעה חסרת תקדים של סרבנות בתוך הצבא, ושבסוף היא יכולה בהחלט לחלחל גם לצד השני. וגם אומרים, המצביעים של הליכוד, ושל הקואליציה, ממשלת הימין מלא מלא. אנחנו ניצחנו בבחירות, אז אם אנחנו לא מצליחים לממש, נכון, אבל אני ארצה את התייחסותך לשתי הנקודות שעלו אצלו. בשמחה, אז קודם כל, כרגע אין סרבנות, יש הרמת דגל אדום שאומרת, אם יש פה, סליחה, עכשיו אני מדברת, אני מבקשת את האנשים שמתנדבים לצהל, יכולים להגיד שאם יש שינוי משטרי, וזה אומר, וזה לא רק שני שופטים, שנייה, שנייה. באים בחוק לצהל, יש חוק. לא, אז אם ילכו לאסוף, סליחה, עכשיו זה זמן הדיבור שלי, אני מלמצא. אבל הייתי מילואים בהתנתקות, אני פעם חשבתי לסרב. תורי עכשיו לדבר, אני רוצה את זכות הדיבור שלי. תודה רבה. קודם כל לא הייתה פה סרבנות, יש פה הרמת דגל אדום, שבעצם אומרת, חברים, אם אתם הולכים בעיניים פקוחות לשינוי משטרי, שבו אנחנו מסיימים עם משטר סמכותני רודני, אנחנו לא נהיה חלק מזה פעם אחת. פעם שנייה, מה שאת אומר על שני שופטים, זה התאיה מאוד מאוד גדולה. מדובר פה על שינוי שיטת מינוי השופטים. זה אומר, ראש הממשלה ממנה את שריו ומפטר את שריו, כמו שאמרת. ראש הממשלה שולט בכל החקיקה הראשית בכנסת. ראש הממשלה ממנה את כל השופטים. זה אומר שיש פה ראש ממשלה רודני. לשם גם אתה לא רוצה להגיע. הרי אתה דמוקרט, לא? אין פה ראש ממשלה רודני. אם ראש הממשלה ממנה גם שופטים, גם שרים וגם אחראי על החקיקה, זה אומר שאין פה הפרדת ראשים. בואי אני אענה לך כמשפטן. יש פה ועדה של 11 איש, שלושה שופטים, שלושה שרים, שלושה ח"כים ועוד שני ח"כים של האופוזיציה. היום אני בקואליציה, לפי כל הסקרים אגב, מחר האופוזיציה, רגע, בוא נעשה דין, בוא נסגור את המשבר. רגע, גיא, אני אתן לך שני שופטים ואתה תוותר על המינוי, על שינוי הוועדה, הולך? בואי נעשה כאילו אנחנו באקדמיה, אז תני לי להשלים את המשפט, את הטיעון. בבקשה. היום אני בקואליציה, מחר לפי כל הסקרים, האופוזיציה היא זו שמרגיבה את הממשלה. לא, אני לא רוצה שהאופוזיציה תמנה שופטים, אני רוצה שופטים מקצועיים, לא שופטים שפוליטיקאים בוחרים. יש שופטים מקצועיים, ויש שופטים, ומדובר על מינוי שופטים. שופטים שנאמנים אישית לראש ממשלה, הם לא שופטים מקצועיים, אני מאוד מצטערת. מדובר על מינוי של שופטים שכבר מכאן. אני רוצה להתקדם. רק עוד משפט אחד בקשר לסרבנות. תראו, לפני ב-2005, היה פה תהליך שקרה את החברה הישראלית. אני רציתי לכתוב ליואב גלנט בציוץ, והחלטתי לו, בגלל שאני מכבד את האיש, לא כתבתי לו. אתה היית אלוף פיקוד דרום בהתנתקות. יכלת כמו היום להרים דגל אדום, להגיד שזה יביא גלים של סרבנות. יש הבדל בין שינוי משטרי לשינוי מדיניות. מה זה יש הבדל? זה כמו שאתה הגדרת. כשאתה נהיה לא דמוקרטיה. אבל הוא הדליט, אבל הוא הרים דגלים אדומים. לא אז, כמו שאתה הגדרת, יש פה מה היה אז מהלך שקורע את החברה הישראלית, שפוגע באנשים. ולכן אתה מוביל עכשיו מהלך של קרע בעם. תני לי לדבר, אל תקטיעי אותי. ולכן, ותהליך שמפנה 10,000 איש מביתם, ולא פצית פה ולא צפצפת. איך עכשיו אתה עומד ואומר, וגם אז יכלה להיות סרבנות, והיו כיסים של סרבנות, ואנחנו לקחנו אחריות. גייל, תקשיבי לנקודה הזאת.
לקחנו אחריות והוצאנו את הסרבנות. עכשיו יש קרע בעם, האם אתה ממשיך עם הקרע בעם? הוצאנו את הסרבנות מחוץ למשחק. עכשיו אני אספר לך, שאלת אותי על הקרע בעם. אוקיי, קרע בעם ונתקדם, כי יש לנו עוד כמה נושאים על סדר היום. אני ניהלתי ביום שישי האחרון, נגיד לכם סוד, ולא נחשוף יותר מדי פרטים, ניהלתי שיחות עומק מאוד מאוד משמעותיות עם אנשים מהנהגת המחנה הציוני. ואמרתי להם, תקשיבו, אנחנו לא רוצים קרע, אנחנו רוצים לאחות. בואו ננהל איזשהו מסע ומתן. החוק הזה יעבור, צודקת, סליחה. החוק הזה יעבור. אף אחד לא יכול, את יודעת, את לא יכולה לתת תחושה, כמו שאמרתי לך, למחנה של 64 מנדטים, לא לאפשר לו לעשות פסיק. תחילו זה את לא ה... פסיק, תחילו, זה שינוי משטרי. תחילו את הדבר הזה. אתה צריך הזה, להבין את זה. תחילו את הדבר הזה. לא, אני אומר לכם לא, שתהיה, לא, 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 לא. אני אומר לכם שינוי שתהיה, משטרי, אנחנו לא נכיל. רק לספר לך את הסיפור. אוקיי, אבל בואו רגע נתקדם רגע למצב הפוליטי. לא בעיה, במחנה, במחנה, מה שרציתי לומר, שגם במחנה הממלכתי וגם בכלל לא רוצים להגיע לפיוס. מה שרוצים זה, וזה הולך וצף באולפנים ובתורי דעה. אבל מה שרוצים זה, טל, אני מסיים את הפאנץ'. אני מסיים את הפאנץ'. מה שרוצים זה להגיע לבחירות, כמו שמרב מיכאלי אמרה. אוקיי, אבל בוא נתקדם. לפני שמגיעים לבחירות, אבל רגע, רגע. לפני שמגיעים לבחירות, והיה וראש הממשלה כן היה נשמע לקריאתו של השר גלנט, וכן היה אומר שצריך לעצור את שצריך לעצור את החקיקה, ולא רק אחרי חגי העצמאות, יום הזיכרון. זה היה מסכן את יציבות הקואליציה? ודאי, כן. חד משמעית. כי אני אומר עוד פעם, את לא יודעת, את יודעת איזה ריאקציה הייתה בימין ובליכוד בתגובה לאמירות של... למה? על מה זה יושב? זה יושב על מחנה, כמו שאמרתי חברתי בחדר הלבשה, זה יושב על מחנה, על מחנה שלם, ש-40 שנה אומר, אני בשלטון, ולא מצליח לנהל מדינה. אז גיא, אולי דווקא זו ההזדמנות, אולי באמת הדבר המנהיגותי, הממלכתי, הציוני, שצריכים לעשות חברי המחנה הממלכתי, חברי האופוזיציה, זה לבוא להגיד לנתניהו, ולבוא להגיד לליכוד, אם אתם תעצרו, אנחנו נהיה כאן. לא טיפול הממשלה. אנחנו לא כאן בשביל להחליף את השלטון ולהפיל את הקואליציה. אני גם דיברתי, גם עם אייזנקוט וגם עם אנשים אחרים, ואני יכולה להגיד לך שזאת לא אמירה שלהם, והם אומרים את זה באופן פומבי. הם אומרים, כדי להציל את המדינה, אנחנו ניתן גיבוי לנתניהו ולממשלה הזאת. סליחה. שנייה, לא, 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 עכשיו אני יכולה לדבר. רגע, אבל באמת זה עכשיו. לא, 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 לא. לא, תורי לדבר. סליחה, תורי לדבר. תודה. אייזנקוט וגנץ, מה שהם שמים קודם זה את המדינה. אחד, הם לא יוותרו על הדמוקרטיה. שינוי, שיטת מינוי השופטים אומר שהממשלה שולטת בשופטים, זה שינוי המשטר, הם לא ייתנו לזה יד. מצד שני, רגע, לא, אפשר. את השני שופטים שלך, אתה רוצה, אמרתי לך, אם הבעיה שלך שתי פרסונות, נדבר על זה. אם אתה רוצה לשנות את השיטה שראש הממשלה הוא ממנה, מצוין. לא, אני לא עושה לך שום. אני לא רוצה לדבר, אני רוצה לנהל את המדינה. יש לך רוב, אני רוצה לנהל את המדינה. רגע, אבל בוא ניתן, אבל אביחי, בוא ניתן לה להשלים את הדברים. האחריות, אני כן מסכימה איתך, הסיפור הוא לא להחליף כרגע את השלטון. הסיפור הוא לדאוג שההפיכה המשטרית הזאת לא תהיה. יש לה נדבכים שהם לא רק החקיקה הזאת, החקיקה הזאת הוביל אותנו למשבר חוקתי. משבר חוקתי זה אומר, ביום חמישי או שישי יעבור החוק הזה, בית המשפט העליון יקבל עתירה, הוא יצטרך להוציא צו ביניים, ובהמשך... רגע, בוא נאביחי. הוא יוציא צו ביניים כדי שלא תתכנס ועדת השופטים למכתב, למינוי שופטים. הרשות המחוקקת... סליחה, אביחי, אבל אנחנו רוצים... ואז... כאשר תהיה פסיקה של בג"ץ, אם תהיה פסילה של החוק הזה, את במשבר חוקתי, ועכשיו ראש הממשלה צריך להורות בעצם לא למלא את פסיקת בגץ. לשם לא רוצים להגיע. לשם אומרים לך, תעצור רגע, בוא נסתכל שוב על המערך, תעצרו את החקיקה הזאת, אל תעשו שינוי משטרי, וגנץ ואייזנקוט יצטרכו לקחת פה את האחריות. שמעתי אותך עד תום, גייל. יש עוד דרך לא להגיע לשם. את יודעת מה הדרך? שהרשות השופטת תגדור את עצמה, ולא תאכוף את דעתה, 15 איש, או פחות מזה. יש פה שינוי משטרי. תקני לי לדבר. על הרשות המחוקקת, יש 61 ויותר חברי כנסת שהכריעו בעניין הזה, והרשות השופטת תכבד את דעתם, על זה כל העניין. מי שולט במדינת ישראל? האם העם שולט במדינת ישראל? או ש-15 שופטת במדינת ישראל? ראש הממשלה שולט במדינת ישראל, גם בממשלה, גם בשופטת וגם בכנסת, זה לא דמוקרטיה. ראש ממשלה נבחר, הוא נבחר לא ישירות. דמוקרטיה זה שלטון הרוב. אוקיי, אבל בואו לפני שאנחנו, בואו נעצור. מפלגת הליכוד נבחרה לא ראש הממשלה. בואו נעצור רגע, כי שבוע שעבר בבני ברק הייתה הפגנה מאוד גדולה
של פעילי המחאה נגד המהפכה, ובניגוד לאזהרות המוקדמות שחששו שהדבר הזה יביא לעימותים ואלימות והרבה התראות קשות, תראו איך זה נגמר. תראו, אני חושבת באמת ברמה האישית, הרגע הזה, אני חושבת שהוא היה רגע שחיבר כל כך נדיר, רגע שמחבר בין כל כך הרבה מרכיבים בזהות שלנו ובמדינה שלנו, ואולי דווקא מבני ברק יכולה לצאת התקווה, גאיל. תראי, הבעיה היא לא בציבור. הציבור והציבורים השונים, גם של הימין וגם של החרדים וגם של המרכז וגם של השמאל, אם הוא היה צריך להחליט, קודם כל הוא יעשה את זה בהידברות, וב' סביר מאוד להניח שיהיו מגיעים לפתרון מקובל. הבעיה זה אנשים המאוד מאוד קיצוניים שמובילים את זה, לוין, סמוטריץ', רוטמן, אנשים מאוד קיצוניים, ראינו שראש הממשלה לא הצליח לעמוד בפניהם, הוא התכוון בעצם לתת הצהרת תמיכה גם במתווה הנשיא, גם בצד של גלנט, וראינו שהוא התקפל בפני הכל העצום של לוין בתוך הליכוד, והנה, בוא נשמע את זה מבוארון בעצמו. אני מסכים עם גאיל על הרישה, אבל לא על הסיפה. את צודקת, בציבור יש חיבור עמוק בין האנשים, בין הדמויות. את יודעת מה? אפילו בין גאיל לביני. יש שיח מאוד פורה מחוץ לחדר הזה. אבל באה אליטה, אליטה שלמה, עם הרבה מאוד כסף, מדברים על יותר מ-200 מיליון שקל. אז זה כסף שהם מביאים, לא, כי זה כבר פעם שנייה שהדבר הזה מגיע, וכל הזמן הוא לא טענות עם הכסף. בתור מי שמסקרת את המחאה מתחילת דרכה, הכסף הזה הוא של האנשים עצמם שמוכים, שתורמים מדי שבוע את הכספים שלהם. וזה הם מחליטים לשים את הכסף. לא אמרתי שזה לא חוקי, רק אמרתי שיש פה אליטה ששולטת בתקשורת, ושולטת בציבוריות הישראלית, ובעצם מובילה גם אנשים שיש להם חיבור אמיתי. בדקת מאיפה מגיע הכסף שפועלת? ואיזושהי עמדה קיצונית, אם זה אהוד ברק, אם זה דן חלוץ. הם לא מובילים של המחאה, המחאה. אם זה יאיר גולן, הם מובילים המחאה. אף אחד מהם לא מוביל של המחאה. אתה אומר לי? גאיל, אני מבטיח. לא אתה במטה המאבק. אני אומרת לך שאין דבר כזה. טוב, אני מבטיח. אין דבר כזה, המחאה היא מחאה מלמטה. גאיל, שמעתי אותך עד הסוף, תני שנייה לסיים. בבקשה, אני מבטיח שאהוד ברק וקובי. לא, אתה טועה, אני לא אתן לך להגיד שקרים. זה שקר. זה שקר. יש הגנת אמת דיברתי, אתה יודע. לא, מה שכן, אבל אביחי. זו מחאה רשתית, אבל זו מחאה רשתית. זו מחאה רשתית, היא לא היררכית, היא לא היררכית, זה מאוד ברור, היא רשתית. אבל המניפולציה התקשורתית והתקשורת הישראלית, יצאה הבוקר כותרת בידיעות אחרונות, שאבי דיכטר וביטן כבר תומכים בדחיית החקיקה. אוקיי, עיתונאים עושים לפעמים טעויות. זה לא טעויות. לא, לא, תאמין לי, לפעמים זה פשוט טעות. זה כמות של מניפולציות שמביאות יהודי עקר כזה, שמחובר לעם ישראל, מחובר לחרדים, ומחובר לכלל עם ישראל. אולי הוא מחובר לדגל ישראל ולמה שהוא נלחם. הוא מחובר להרבה, את צודקת, מחובר לדגל ישראל, ומחובר להרבה ערכים, אבל גורמים לו להיכנס לאיזושהי סיטואציה נפיצה מבחינה חברתית וסוציולוגית. אבל מי גרם לו לעשות את זה? מי גרם? אני אומר לך, שאם נקלף את כל רעשי הרקע ושל הקמפיינים השונים, את תגלי ותדעי שיש הסכמה גדולה מאוד בעם. אז בואי לך השגות על חלק מאיך שזה נעשה. כי אני לדוגמה, בתור מי שמכירה ומכבדת את הצורך לעשות רפורמות, שאני מסתכלת על תהליך שבו זה נעשה, זה תהליך מאוד מאוד לא קשור. אני בהחלט מסכים איתך שהתהליך יכול להיות, אני לא רוצה להעביר ביקורת על חבריי, בטח לא בפרסיה, אבל יכול להיות... בטח לא לפני שאתה נכנס. לא, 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 זה לא העניין. אבל אני מכבד את האנשים, מעריך אותם, כמו שסיפרתי לך על גלנט, אפילו שאני חלוק עליו. יכול להיות שזה היה צריך להיות, להיערך, לעשות בצורה... עדיין לא מאוחר, בוא נעצור, ונעשה את זה בצורה בהסברה יותר נכונה, וגאיל, את לא מחברת לנקודת העומק של העניין. אני מסכימה עם בעיית העומק שאתה מעלה. יש פה מחנה עצום שמרגיש ש-40 שנה הוא בשלטון, והוא לא מסוגל להגזיז את זה מצד לצד. והוא רוצה סוף סוף להרגיש שהוא יכול להכניס גול, ואם לא תתני לו עכשיו להכניס את הגול הזה, הוא יתפרק ויצא מהמשחק, וזה מה שאמרתי לחברים במחנה הממלכתי, הוא יצא מהמשחק לעוד 20-30 שנה, ואת לא רוצה שזה יקרה. אני בוודאי לא רוצה, אני רוצה את הליכוד לאומי וליברלי, אלא שהוא נכתב על ידי אנשים מאוד קיצוניים שמובילים אותו לשינוי משטרי שגם אתה לא רוצה. תאפשרי למחנה הזה, רגע, אפשר להגיד שגם אתה וגם אני בעד יהודית ודמוקרטית? אפשר להגיד? השאלה מה זה יהודית ומה זה דמוקרטית? מצוין, אתה מסכים איתי שריכוז כל הסמכויות בידי ראש הממשלה
הממשלה זה לא דמוקרטי? זה לא ראש הממשלה, זה מחנה שלם, נו באמת, עוד פעם, את רוצה להכניס את כל המהות של הדיון. אבל גם הרשות. וזה, אני רוצה, את רוצה להסכים איתי שרשות השופטת לא יכולה לכפות על ביטול חוקים של הכנסת, ולא יכולה לבחור. לא, טוב, יאללה. ולא יכולה לבחור. קודם כל, אתם צוות מדהים. כל פעולה של הרשות המבצעת. משפט לסיום. של שר. משפט לסיום. משפט אבל. זה יהיה משפט ארוך. אז משפט ארוך, אבל. הוא מקפל בתוכו כמה רצונות. א' כל, לפני הכל, העם שלנו צריך להיות מאוחד. הגענו לפה אחרי 2,000 שנה, עוד שנייה יורד לי דמעה. והגענו לפה כדי להיות עם אחד, ולעמוד כנגד אויבינו מבחוץ, ולבנות בית לאומי לעם היהודי, היהודי. והבית הזה צריך להיות גם דמוקרטי. ואנחנו צריכים לתת לעם לשלוט ולהכיל אחד את השני. הימין משפט לסיום, גייל. הימין את המציאות. לא, אבל נגמר הזמן. והשמאל את המציאות של הימין. משפט לסיום, גייל. שר הביטחון אומר שהערכה הביטחונית שלו זה שאנחנו בעצם נמצאים בגלל אי יצירת החקיקה לפני בעיות גם ביטחוניות וגם משטריות. את זה חייבים לעצור ואז לדבר. אני איתך. בוא נדבר ביחד ונביא פתרון. תעצרו את החקיקה עכשיו. נעשה ונשמע. מהמם. תודה רבה. דוקטור גייל קלדשיר מהפקולטה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית, ולעורך דין אביחי בוארון, בקרוב חבר כנסת מהליכוד אולי. עזרת השם. עד כאן הזירה המרכזית, אחרינו יעקב ולון עם החדשות. נהיה כאן שוב מחר, להתראות.